היי לכולם, היום נערוך שני תרגילים לבית. תרגיל ראשון נעבוד על שרי הליבה של הקור, תרגיל שני נעבוד על קבוצת של הרגליים וחברות כתפיים. אז אנחנו נתחיל בפלנק, אוקיי? היי פלנק, נשמור על גב ישר ונבצע 10 פעמים יד לחברות כתפיים. אני אקצר, רק אתן לכם את ההסבר. עוברים ללטרל פלנק, אוקיי? רגל עולה, יורדת אל בית החזה, עולה, יורדת אל בית החזה, 5 כל צד, אוקיי? שוב אני מקצר, אז אמרנו 5 כל צד. עוברים לברידג' גבוה, אוקיי? מחזיקים 10 שניות ואז רגל אחת באוויר ועולים עם רגל אחת 5 פעמים, מנסים לעלות ולהרגיש את שרי הישבן ולהחליף כמובן. אוקיי, תחיל לישון, ממשיכים בטן אבדומן דינמי, 16 חזרות, לאט, תוציא אוויר. אוקיי, ממשיכים. מגיעות לצדדים. 16 חזרות. רגל עוברת. אובליקוס, 8 כל צד. ווי. עוד 8 לסיים. ועוברים לסופרמן, מחזיקים 10 שניות במצב סטטי, מחליפים ודינמי 5-5 כל צד פעמיים. אוקיי, זה תרגיל ראשון, עושים אותו פעמיים, שמסיימים נחים ושוב פעם.